הרבי כותב היום ביום יום, יש בפרשת השבוע פסוק, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. אז אומר הרבי, אחת מתורות הבעל שם טוב, איך הוא פירש את הפסוק הזה, כי תראה חמור, חמור מלשון, לא מלשון החיה הזו חמור, אלא חמור מלשון הגוף, כי תראה את הגוף, שהוא חומר שלך, תראה שהוא שונחה, שמפריע לך, הגוף מפריע לך בעבודת השם, שהוא שונא את הנשמה המתגעגעת לאלוקות ורוחניות. ועוד תראה שהוא רובץ תחת מסעו, הקדוש ברוך הוא נתן לו גוף, והגוף הזה בעצם, יש לו מטרה למה הקדוש ברוך הוא ברא גוף, כדי שנוכל נזכך אותו. הקדוש ברוך הוא נתן את הגוף שזכך אותו על ידי תורה ומצוות, והגוף מתעצל בקיומו. אז אולי יעלה בלבך, וחדלת, מעזוב לו. מה אני צריך להתעסק בכל זה? אני לא יעזור לו לקיים את המצוות. אז איך, מה כן תעשה? תתחיל בסיגופים לשבור את חומריות הגוף. הנה לא בזו הדרך ישכון אור התורה. על ידי סיגופים לא ירד שום אור אלוקי לעולם. כי אם עזוב תעזוב עמו. עליך לברר את הגוף ולצרח רחוק ולא לשבור אותו בסיגופים. זאת אומרת, כל הדברים הגשמיים של העולם הם לא מתנגדים לרוחני של העולם, אלא להפך, תנצל אותם לטובה. כל דבר, כל טכנולוגיה חדשה, כל, תנסה לנצל את זה לדברים טובים, שזה לא מלחמה, זה לא אנטי אלוקים, אלא אפשר לעשות אותו שיעזור לך לשרת את האלוקים. בהלכה, אז אנחנו לומדים שני הלכות, אז אנחנו עדיין בנושא של סעודה או אכילה. אז יש בהלכה דבר מעניין, וזה הלכה בקשר, היות שזה ברוחניות זה יכול לפגוע בגוף של האדם. אז ההלכה אומרת ביצה או שום או בצל, שהוא שם מנהם קליפתם ועבר עליהם הלילה, גם אם הם סגורים בסקית ומנחים במקרר, אסור לאכול אותם. למה? מפני שרוח רעה שורה עליהם. אבל אם לא הוסר כל הקליפה שלהם, נשאר קצת מהקליפה, אז מותר. אם נשאר שיעור של הראש של הבצל, או השום במלאך הלילה, מותר לאוכלם. לא משנה, כן, כן, כן. או שאתה יכול גם כן לקלף קליפה נוספת. מה קורה שאתה קונה שום מקטוש? עוד מעט נגיע, עוד מעט נגיע לקטוש, לקטוש הוא הרבה יותר קל. רגע, עוד מעט נגיע לזה. ביצה ושום או בצל שהיו מורבים בסלט, או אפילו פיזרו עליהם קצת מלח או שמן בלבד, ועבר עליהם לילה, מותר לאכול אותם למחרת. מפני שעל ידי שינוי זה לא שורה עליהם רוח רעה. עוד דבר, אבקת ביצים, אבקת שום ואבק בצל, מותר להשתמש בהם. למה? מפני שעל ידי שינוי, ששינו אותם, חתכו אותם, וזה, זה אני... או שעשית... לא, אם אתה שם עליו קצת שמן או מלח, אתה יכול להשאיר אותו, גם אם הוא כבר קלוף. וככה יהיה רגיל, בשנייה רגע, לקחת עגבניה, חתכת אותה. לא מדבר, אנחנו מדברים לא על עגבניה, אנחנו מדברים רק על בצל, שום וביצה. אוקיי. זה ההלכות בקשר לזה. חצי בצל. חתכת אותה לחצי, זה כבר לא שלם. לא, לא, לא. אז היא לא כלופה לגמרי. כן. טוב, בתפילה אנחנו בקטע שעדיין בהודו, אחרי שדיברנו על ההבטחה
של הקדוש ברוך הוא זכרו לעם בריתו אשר ציווה את לאלף דור, אשר קראת את אברהם ושבועתו לישחק או ליצחק, איך שדיברנו אתמול. אז יש את ההמשך, וימידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם. אז בעצם הקדוש ברוך הוא מבטיח, מה זה יעמיד אותה, זה קבוע יותר. הבטיח את זה ליעקב. מתי הבטיח את זה וימידיה ליעקב? אז אומרים חז"ל, פשוט מאוד, כשיעקב ירד ללבן, שם בחלום הקדוש ברוך הוא מבטיח לו את ארץ ישראל, אבל זה היה לחוק, ככה זה יהיה. לישראל הוא נתן לו ברית עולם. כשיעקב חזר מלבן, הוא עוד פעם הבטיח לו. אבל שם ההבטחה הייתה כבר שזה לא משנה בכלל במצב שלך. כי קודם היה אמר, תלוי לפי המצב שלך, אם אתה תהיה בסדר, אני אשאיר אותך בארץ, אם לא בסדר, אני אקיא אותך. אבל כשמגיע לישראל, כמה זה לברית עולם, ברית זה דבר שאתה עושה, המשמעות של ברית זה שאתה עושה חוזה עם בן אדם, לא משנה איך יהיה המצב של בינינו, אנחנו עדיין נשמור על החוזה הזה. אז לכן יש פה את שני הדברים, גם יעקב, זה כשיעקב ירד ללבן, אז הבטיח לו, ויש הבטחה שנייה שהייתה כשיעקב חוזר מלבן, ושם זה כבר יעקב נקרא בשם ישראל, לכן קוראים לזה ישראל פה. זה אחד ההסברים. טוב, המשך מחר. שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות.